ערב טוב לכן, ערב טוב לכם. ברוכים הבאים למשדר המרכזי לסיכום יום מעשים טובים ה-18. אני רוצה להודות לכם ולכם על זה שהצטרפתם אלינו. ורגע לפני שמתחילים, אנחנו רוצים לראות קטע מראיון שנערך עם שרי אריסון, במיוחד לרגל היום הזה. חשבת שזה יגיע לכאלה ממדים? אמיתי? אמיתי? כן. אנשי אמת אנחנו. כן. אוקיי. אני האמנתי. אנשים סביבי פחות. כן? ראית בעיני רוחך, מה ראית? תתארי לנו את הוויז'ן שהיה לך לפני 18 שנה. אני ראיתי מיליונים שמתחברים, ואני עדיין רואה יותר ויותר, יותר ויותר אנשים, יותר ויותר ארגונים, יותר ויותר מדינות, כי זה מאוד פשוט. מה שמבדיל בין יום מעשים טובים לכל דבר אחר זה שכל אחד יכול להתחבר בפשטות, לעשות טוב, כל אחד בדרך שלו. וזה מה שמדהים, אנשים מתחברים כי כל אחד רוצה לעשות טוב, אבל כל אחד, הטוב שלו, אחד זה לנקות חופים, ואחד זה לעזור לחיות, ואחד זה לילדים, ואחד זה לקשישים, כל אחד בדרכו על פי ליבו, וזה מאוד קל להתחבר, וכן, ראיתי את זה גודל ומתעצם. תמיד ראיתי את יום מעשים טובים כיום מאחד, ויום שמביא אנשים בכל מיני גוונים שעושים טוב ביחד כדי להעצים את הטוב בעולם, בארץ ובעולם. השנה יש לזה עוד יותר משמעות, כי אני חושבת שכולם רואים כמה חשוב שאנחנו נהיה מאוחדים. אז זה תפס עוד יותר מקום השנה, כי גם בארץ עוד יותר חשוב לי ולנו שנהיה מאוחדים, אבל אני חושבת שגם בעולם אנחנו רואים מה שקורה, גם בארץ וגם בעולם, ואני חושבת שכל אחד, או לפחות הרבה מאוד אנשים, רוצים לראות דברים טובים, ורוצים לראות את העולם שלנו הולך לכיוונים טובים, ואנחנו יכולים לעשות את זה רק ביחד, רק כמאוחדים. עכשיו אנחנו נכנסים לשיחה פילוסופית רוחנית, כי אני חושבת שהמהות של אחדות זה לחיות את האחדות. אוקיי. ואני רואה שיש הרבה אנשים שמדברים אחדות, אבל לא באמת חיים אחדות. והשאיפה שלי זה שנחיה, כל אחד מאיתנו, קודם כל בתוכנו את האחדות, ונבין שכולנו אחד, וזה בנפשי. אבל יום מעשים טובים נותן לאנשים את הכלים הפרקטיים לבוא ולעשות טוב. ואני חושבת שעם הפרקטיקה, לפעמים אנשים צריכים לעשות, דווקא לעשות לפני שהם חיים את זה, ואז מקבלים טעימה ורוצים עוד. אנחנו גם רואים את זה ביום מעשים טובים, שאנשים באים ומתנדבים, ואחר כך פתאום הם רוצים להתנדב כל השנה. אז רואים שהפרקטיקה הזאת עובדת. ובגלל זה כל כך חשוב המאוחדים בטוב. כי כמו שאומרים, אנחנו תמיד אומרים את זה בחנוכה, נר אחד קטן, וביחד אנחנו אור גדול. וזה ממש ככה. וכשאנחנו רואים עוד עשייה חיובית ועוד עשייה, ובאים ביחד ומתאחדים בטוב, זה מעצים את האור ומגדיל אותו. למי את רוצה להוקיר תודה השנה? וואו, לחיילים. עכשיו עוד פעם אני אתחיל לבכות. כן, אני רוצה להכיר תודה לכל החיילים. לחשוב טוב, לדבר טוב ולעשות טוב. תצטרפו אלינו ליום מעשים טובים, 19 במרץ. ביחד נעצים ונעיר את הטוב. אז השנה יש לנו תקופה מאתגרת במיוחד, והחשיבות של יום מעשים טובים כיום שנועד להעלות את התדר, לחבר אנשים אל הטוב ואל האור, הוא חשוב במיוחד. שרי גם נגע בזה קצת עכשיו, ואנחנו רוצים להודות גם לכל מי שצופה לנו ולכל מי שיגיע לכאן כדי להצטרף
לדבר המדהים הזה. ועכשיו אני רוצה להזמין את האורחות והאורחים שלנו, שהם משתתפים בפאנל המאוד מיוחד הזה. אני אשים דגש רק באספקט של מהות החיים, שאנחנו באמת עובדים יותר על תודעה, ובחיבור למאוחדים בטוב, המאמינים בטוב, נועד בעצם לחזק את האמונה שהכל אפשרי, שגם בתקופות שנראה שיש יותר חושך בכוחנו להביא את האור מתוכנו, וגם על זה נדבר בתוכנית הזאת. אז אני רוצה להזמין קודם כל את נועה ירון, שהיא מנחה בטלוויזיה פעם, וסופרת, נכון? כתבת את מקימי, וחסידת ברסלב. בואי שבי לידי. יושב לידך, זה יעשה לי בטוח. זן מאסטר, ניסים ממון, ראש בית הספר לטרילותרפיה, בוא אלינו. אפשר להגיד הרבה דברים על ניסים, אבל אתה יודע. נזמין עכשיו את דורון ליבשטיין, מנטור בינלאומי, סופר ויזם, ומתעסק בהתפתחות הרבה שנים. ואחרונה חביבה, מורה, מתקשרת, מנחה, מנטורית, מובילה, ואשת במה, יש לומר. מיכל מילגרום. אז אספנו את החבורה הזאת של האנשים בעצם כדי לראות קצת איך אפשר ביחד, כל אחד מהמקום, מהעשייה שלו, כל האנשים הנפלאים, האנשים שנמצאים כאן על הבמה בעצם עובדים עם קהלים, ובתקופה הזאת במיוחד עובדים בלהרים אולי את התדר, ואנחנו מדברים כאן גם על אחדות בתקופה שהיא מאתגרת כאמור, וגם על החוסן שלנו כחברה וכפרטים. ואמרנו בואו נפתח את זה קצת, כל אחד מהמקום שלו, ונראה גם באופן אינטראקטיבי איך אפשר אולי ללמוד משהו חדש. אז נתחיל איתך, נועה, ברשותך. בסדר? זה הפתעה. יאללה. איך את רואה את המצב? מה את עושה דרך רוחנית הרבה שנים? התחברת לרבנו, לזרם הברסלבי, אבל איך מהמקום שלך, גם כאישה, גם כאישה שעובדת עם לא מעט אנשים, איך את רואה את החברה הישראלית בתקופה האחרונה? בטח מאז שקרה ב7 באוקטובר, אבל גם לפני, אנחנו עוברים כאן איזה מסע. קודם כל, אני חושבת שבאופן מובהק, יש לפני ואחרי. עברנו אירוע מכונן גם כמדינה, כעם, כחברה, וגם כל אחד באופן אישי. אתה מדבר על קהלים ולדבר על במות. אני באופן אישי כמעט זרקתי לפח כל מה שדיברתי, כל מה שהייתי מדברת לפני 7/10. הרגשתי שממש צריך לרענן בגלל שהתדר הוא השתנה והוא התנקה באיזשהו אופן. והתדר של 6 לאוקטובר היה תדר נורא קולני ולא נעים ולוחמני. וגם אני בחודשים האחרונים עשיתי את התשובה שלי בלהשיב את עצמי אל המקום הזה שאני באמת מאמינה בו. אני מאמינה בלראות את הטוב בכל יהודי. אני חסידת ברסלב. אני חסידה של הטוב הקטן. אני חסידה של פנימיות, רק שגם אני נגררתי לחיצוניות, נגררתי להגדרות האלה, כי כשיש מלחמה, אתה נגרר, כשאנשים קוראים אחד לשני ימני ושמאלני, דתי חילוני, מזרחי ואשכנזי, פריפריה מרכזית, כשמחלקים ישראל הראשונה, ישראל השנייה, אז אני הייתי במצב של מלחמה גם אני, בגלל שתל אביב הייתה במלחמה, מלחמת דת. ואני שראיתי את עצמי תמיד כמו איזה מין ציפור חופשייה, גם לי היה קשה ללכת בתל אביב, ונפלה עלינו שתיקה ב7 באוקטובר. כל התדרים הרעים קובו ברגע, אני חושבת שכולנו שמענו את הדממה הזאת, הפנימית, הנוראית. ומפה רואים, עם ישראל לא היה כזה יפה הרבה זמן. אנחנו לא היינו כל כך ערים. אני מרגישה שכולנו ערים. ישנו ואנחנו ערים. התעוררנו לבוקר נורא. אבל זה בוקר בראשית. ומפה אני רואה רק תהליך טוב עכשיו.
אמן. זאת אומרת, אני גם דואגת לשמר אותו. כי כבר יש, זה כבר חוזר, זה כבר מתחיל, כי זה טבע האדם. אז אני קיבלתי על עצמי באופן מובהק, לנקות את הפה שלי אפילו, עצם העובדה שאני פה. עצם העובדה שאני פה. זה בגלל שאני לא, אני לא אומרת להתנדבות לא. מאז 7 באוקטובר, לא אומרת לא. אומרים לי, את יכולה, אני אומרת כן. אני מרגישה שזה הדבר הנכון. כולם כאן בהתנדבות, רק שתדע. אני מרגישה שזה הדבר הנכון. כן, מה, לאן? צריך. אני מרגישה שאם אני אלטף את הקולקטיב הפצוע עכשיו, אז אני אהיה חלק, ואני גם, זה ייקח אותי קדימה גם מבחינה אישית. ועצם זה שאני פה, זה בגלל שאין אצלי יותר רוחניקים. אין אצלי יותר את החלוקה הזאת. אני מסתכלת עליכם, אם יש לי קונספציות, אני אומרת לעצמי, זה זמן שקונספציות נופלות, נועה, זרקי, טפילי, נפצי בתוכך, ומחדש להאמין במה שכולנו מאמינים בו. אנחנו מאמינים בזה, פשוט זנחנו את אמונתנו. התרשלנו. לא היינו, גם הדתיים לא היו הדתיים שהם צריכים להיות, גם החילונים לא היו החילונים שהם צריכים להיות, אף אחד לא היה מישהו. אז מהבחינה הזאת אני מרגישה שיש לנו קריאה לתקומה שכולם שומעים אותה. תודה על הדברים האלה, דברים חזקים. ניסים, תן לנו את הפרספקטיבה שלך. ו7 ילדים, כל הכבוד לך. מדינת ישראל עוברת עכשיו תקופה של ברור מי אנחנו. אנחנו רק 70 ומשהו שנים, זה מעט מאוד זמן למדינה. לצרפת לקח מאות שנים להיות צרפת, ולאנגליה ולאיטליה. ועכשיו, בהתחלה היינו עסוקים בלהיות מדינה קטנה מעטים מול רבים. והיינו מאוחדים במלחמות ובכלכלה, והייתה אינפלציה נוראית. ואז נהיינו חזקים. ואז נהיה הבלגן של עכשיו, שמוציא אותנו למסע, לברר מי אנחנו ולגבש אותנו מחדש כמדינת דת או מדינת חופש, ואנחנו יוצאים פה לשאול, וזה מסע מאוד רוחני, שעם הזמן יגבש אותנו כמדינה נהדרת לכל אזרחיה. תודה. מותר. מיכל, איך את רואה, את יודעת, יש את הקלישאות של משבר והזדמנות, אבל כן, אני רוצה רגע להעמיק בעניין הזה מנקודת מבטך. את עובדת עם אנשים כל הזמן. את חובה אנשים שבאמת חוו את המשבר הזה, גם ברמה האישית, גם ברמה היותר קולקטיבית. ואת מלמדת אנשים לצמוח מהמקום הזה. אז אולי גם קצת את הנטייה הטבעית שלנו זה לשאול למה זה קרה. אבל אנחנו במהות החיים פחות אוהבים את הלמה, אנחנו אוהבים את הלמה. מה התכלית? להחליף את הקמץ בשווה. הקטן הזה הוא שינוי גדול מאוד, כי הוא לא חופר בעבר, אלא הוא מסתכל קדימה. מה אני לוקח לדרך? מה השיעורים שבאנו לקבל כאן? כמובן שהם גם קשורים בסיבות, כי דברים קורים מסיבות מסוימות. אבל יותר מזה, כי יש להם תכלית. האמת שאפשר לראות בקהל את ההבדלים בין אותם אנשים שכבר נמצאים בתהליכי מודעות לאורך זמן, שבאמת השאלה היא למה, מה אפשר לצמוח מזה, לאן זה לוקח. זה בדרך כלל אנשים שכבר הבינו והפנימו, באמת את הדבר המאוד פשוט שאמרת כרגע, שמתוך משברים אנחנו צומחים, ולעומת הקהל שנמצא עדיין ברובד היותר קורבני, אני אקרא לזה, ויותר עסוק בשאלה של למה זה קרה לי, והאם יש בכלל אלוהים, אם זה קרה, איך יכול להיות שאלוהים נתן ל7 באוקטובר לקרות. ואחד הדברים שהכי פשוטים ברמת הבייסיק, שאנחנו עושים כרגע עם אנשים, זה פשוט באמת ללכת למקום שאתה אמרת. זה לשאול את השאלה, האם בחיים שלך עברת משברים? התשובה היא תמיד כן, כי אין אף אחד מאיתנו שלא עבר. ומה קרה מאז? כי לכולם יש את מה קרה מאז. ואז כשההסתכלות נמצאת ברובד הזה, זה איכשהו מקל כבר להכיל את מה שקורה. עכשיו, התפיסה הרחבה יותר של הסיטואציה אומרת שלכל משבר יש שלמה מאוד משמעותי, ובדיוק כמו שנאמר כאן בפאנל החכם הזה, המשבר הזה בא לקחת אותנו כחברה לשלבים אחרים לגמרי.
ואנשים שעובדים, ואנשים שעושים תהליכים, ואנשים ששואלים שאלות, אתה לא צריך להיות באיזשהו תהליך רוחני. אנשים ששואלים שאלות על החיים, מתחילים להבין שמשהו כאן בא להעיר את כולנו. וזה מאוד מאוד מנחם, וזה מאוד מאוד מאפשר להתמודד עם המציאות ברמות אחרות לגמרי. איך שומרים על האמונה בטוב, גם בתקופה כזאת, לדעתך? תראה, אמונה זה, אחד הרעיון של אמונה, זה אומר שאנחנו צריכים לשמור על אמונה בלי שום התניה. אמונה לא קשורה להתניות. אמונה זה מחשבה שאני בוחרת לתפוס אותה בצורה מסוימת, היא לא קשורה להתניות, ולכן התהליך שקורה כרגע הוא באמת בא לבחון את רמת האמונה שלנו. אבל כל הסיפור הזה שדיברתי קודם, על השאלה אחורה, האם באמת עד היום בחיים שלי, בסופו של דבר, הדברים תמיד איכשהו הסתדרו, היא באמת שאלה שהרבה פעמים עושה לאנשים הרבה סדר בחשיבה עצמה. כי כל אחד שמסתכל אחורה על החיים שלו, לא משנה באיזה נקודה הוא מסתכל, מבין שכל מה שקרה לו במהלך החיים תמיד הייתה לזה איזושהי מטרה, איזושהי תכלית, והוביל אותו לאיזשהו מקום. ואם אנחנו מסתכלים על זה ברמה רחבה יותר, זה בדיוק העבודה שאנחנו עושים כרגע עם האנשים. נכון, לא נעים, אוקיי? חוויה כואבת מאוד, קשוחה ממש. כמו שאמרת, יש לאנשים ברמה ראשונה שאיבדו אנשים. יש לי בת חיילת, אני מכירה את הקושי ברובד המאוד מאוד קרוב ומאוד מאוד אישי. אבל מה קיבלנו בזכות מה שקורה? זאת אומרת, מה אני לוקח מכאן? איזה דברים אני רוצה שילכו איתי קדימה לכל החיים? האחדות הזאת שנוצרה, הדיבור החדש על הרצון להתאחד, אני עוד לא בטוחה שאנחנו באחדות, אבל הדיבור החדש הזה על הרצון להתאחד, על זה שהמגדריות וכל מה שהיה קודם פחות רלוונטי, על זה שפתאום בן אדם משרת בצהל, אחד בא מברסלב, השני מגיע מרמת אביב ג' ופתאום הם מוצאים מחנה משותף, זה איזשהו צמאון שהיה להרבה מאוד אנשים שהם חיכו לביחד הזה, וברגע שאתה הולך למקום הזה, אנשים מחזקים את האמונה שלהם. אנשים רוצים שיהיה להם טוב. תודה. דורון, שמרתי אותך לסוף של הסבב הראשון. מי שלא יודע, דורון שכל בשביעי לאוקטובר גם את אחיו היקר, אופיר. וגם את האחיין שלך, ניצן. זאת אומרת, אם שואלים על מבחנים של אמונה וקלישאות והחיים עצמם, אתה פגשת את מה שקרה בצורה הכי, אני לא יודע אם הכי, אבל בצורה מאוד מאוד עוצמתית. זה אנשים שהיו קרובים אליך מאוד, וכל המשפחה שלכם עוברת מסע עם הסיפור הזה, ואתה ברמה האישית, ואתה כאדם שעובד כל כך הרבה שנים עם אנשים כמנטור. איך אומרים? קיבלת את זה בלי הנחות. To your face, לפרצוף. בלי הנחות. קודם כל תשתף אותנו קצת, גם במסע שלך. ואני חושב שיש הרבה השראה שאפשר לקבל. נכון. אני יכול להגיד קודם כל אני עוד רק בהתחלה של הקבלה ושל הדרך שעומדת לפניי בפרידה הזאת מאחי ומבן אחי ניצן, ואני מבין את זה שזה תהליך. אבל אני שואל את עצמי, מה הייתי עושה בלי הכלים שלמדתי לאורך השנים? וסביר להניח שלא יכולתי לעמוד פה, לא יכולתי לדבר פה, לא יכולתי לתת כלים והשראה לאחרים, ואני אומר לעצמי שכל מה שקרה עד אותו רגע הכין אותי למה שקורה עכשיו. אתה שאלת את מיכל קודם על האמונה הזאת בטוב, ואני חייב להגיד שני דברים. אחד, יש משפט שאני הייתי אומר אותו יום יום, לפחות לאדם אחד, ועכשיו אני יודע שהוא נכון ועדיין קשה לי איתו בצורה בלתי רגילה, וזה הכל קורה עבורי, לא לי. באנגלית, everything happens for me, not to me. שמעתי אותו אני מביירון קייטי, כל אחד שמע אותו ממישהו אחר. ואני יודע שיום יבוא ואני אגיד שזה פיתח אותי, שזה עזר לי, שזה הביא אותי למקום אחר. אני כבר עכשיו מסתובב בעולם ונכנס בנעלי אחי, במשהו מאוד ספציפי שהוא עושה, ואני רואה איך אני צומח וגודל. אבל הייתי מחזיר את הגלגל אחורה ואי אפשר.
אז רגע, משפט כזה כשהוא פוגש אותך בתקופה כזאת, משפט כזה שאתה עובד איתו שנים. כן, אני חוקר אותו, אני שם סימן שאלה על כל הדברים. לדוגמה, משפטים כמו שאמרתי לפני כן, שאין אנשים רעים, יש אנשים שרע להם. היום אני עומד פה לפניך ולפני כל החבורה המכובדת הזאת ואומר, פגשתי אנשים רעים, רעים מאוד. אולי הם לא נולדו כאלה כתינוקות ביום היוולדם, אולי הם היו נקיים, אבל מיד שטפו להם את הראש בצורה כזאת שהם הגיעו לרוע שלא האמנתי שקיים. זאת אומרת, עולמי ותפיסתי, אני אגיד, השתנו בצורה כזאת שאני חושב שהייתה בי תמימות שלא תחזור. עדיין יש בי המון אופטימיות ואנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל התמימות כבר לא קיימת. והיום אני מרגיש יותר מפוקח, מבין שבעצם כל החיים האלה זה התמודדות עם אתגרים, ואין בן אדם כרגע, לא בחדר ולא מהצופים בנו, שלא מתמודד ברגע הזה עם איזשהו אתגר, אם זה בזוגיות, אם זה בהורות, אם זה בבריאות, אם זה בכסף, אם זה בקריירה. דאגות עד אין ספור לחיילים ולנעדרים, שאנחנו כל הזמן חיים את החיסרון שלהם איתנו, 134 נעדרים. ואני מקווה שעד היום של המעשים הטובים, רובם ככולם יחזרו הביתה בשלום. אמן. אמן. אז איך אתה, עם כל מה שעברת וכל מה שאתה אומר עכשיו, אתה יודע, אתה מסתובב בעולם, אתה מפיץ אור, אתה רותם אנשים ליוזמות מדהימות, אתה לא נח רגע. אתה יודע, אני מסתכל עליך, ואני אומר, מה זה סופרמן, מה זה הדבר הזה? גם אני מסתכל על עצמי מבחוץ, ואני שואל אם אני לא בורח מהתמודדות פנימית עם מה שקורה. נכון לעכשיו, זה הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות ולהיות. להפיץ את האור, להאמין באהבה, להיות בנוכחות, פחות בעתיד, במה שיהיה בדאגות של מלחמה שתבוא, או מה שקורה כרגע בעזה, ולהרגיש ביום יום את החטופים, ומצד שני, פחות גם לחזור אחורה, למה היה קורה אם לא, אם אח שלי היה נשאר עוד איזה יומיים בחו"ל לפני שהוא חזר, אם הוא היה עושה אחרת, אני לא שם ואני לא שם. הכלי הכי טוב שקיבלתי בחיים זה הכלי של נוכחות, זה להיות ברגע הזה. וברגע הזה הכי טוב שאני יכול לעשות זה להעביר את הכלים שאני קיבלתי לאורך שנים, מאנשים שנמצאים פה בחדר ואנשים שנמצאים מחוץ לחדר, ואני תלמיד נצחי שלא אפסיק ללמוד, ממש השבוע שנינו מתחילים קורס, אני כל הזמן בתהליכים של התפתחות אישית, וזה מה שאני רוצה להעביר לאנשים, גם היום וגם בכלל. איך אפשר להתמודד עם מה שמגיע אלינו ויגיע אלינו? לא יעזור כלום. אנחנו נתמודד עם אתגרים קשים כל הזמן. האתגר של השביעי לאוקטובר הוא האתגר הכי קשה שהתמודדתי איתו כל חיי, וכולנו מתמודדים איתו. אני רואה אנשים בכל העולם, אני מסתובב ואנשים בופחים, מחבקים, אנשים ש15-20 שנה הרגישו מנותקים מישראל, יהודים וגם לא יהודים, מרגישים את החיבור המחודש הזה, את ההזדמנות שיש פה. דיברנו על אחדות, יש פה הזדמנות אדירה לעם היהודי, למדינת ישראל, בכלל העולם כולו, לבני האור נקרא לזה, אנחנו פה אוהבים לדבר על אור, ואני מעדיף להתחבר לתקווה הזאת ולהזדמנות הזאת, מאשר להפך. כן. תודה רבה, דורון. תודה על השיתוף. ניסים, אתה עובד עם אנשים גם כל חייך, בכל מיני קונסטלציות, בכל מיני צורות. אפשר רגע את החוויה שלך, מה קרה לאנשים ואיך לוקחים את הדברים למעלה? אנחנו מדברים על יום מעשים טובים, יום שמעלה את התדר דרך עשייה, ואתה מתחיל בבינג של אנשים. בחוויה אישית חוזר הביתה עם עצב, אבל להגיד ככה, 200,000 חיילים בעזה
400,000 הורים יש להם, 500,000 אחים יש להם, 800,000 סבים וסבתות יש להם, 300,000 אחים יש להם. חוץ מזה, המפונים, וחוץ מזה, אנחנו. שלכולנו אנחנו מכירים אנשים, ואנחנו שומעים על מה שקורה, ואנחנו מדינה בטראומה, וכאילו אין מספיק מטפלים לטפל. אז בכל מקום שאני מגיע, ועם פצועי צה"ל או עם מפונים וחיילים, הקפסולה של הכאב הזאת נמצאת. יום אחד היא תיפתח, אני אומר להם, וכשהיא תיפתח אל תיבהלו. אל תפרשו את זה כהתקף חרדה, כי זה ירגיש לכם כמו התקף חרדה. כשזה יצא, תנו לזה לבכות. תוציאו ותבכו. כי הקפסולה הזאת של הכאב ופחד וחוסר אונים ובעלה ועצב גדול וגעגוע, והאובדן הזה מעלה לכולנו כל אחד. והמדינה נכנסה לתהליך רוחני. ואל תפרשו את זה כלחץ ולא כפחד ולא כהתקף חרדה. כשזה יבוא, תבכו, וכשאם אתם רואים מישהו אחר שהוא בוכה, אל תביאו לו כוס מים, ואל תביאו לו טישו. כי המסר בכוס מים זה, והמסר בטישו זה תנגב, לא, תבואו ותחבקו אותם ותבכו ביחד איתם. ואת זה אני אומר לכל החיילים הגיבורים. זה יבוא יום אחד וזה ייפתח. תבכו. והכל בסדר. וזה תהליך רוחני, וכל אחד עכשיו בזום אאוט, לא באמת מתים ולא באמת נולדים. ואנחנו במסע של נצח, ולך תדע. ולראות את זה ממקום אחר, גם זו המדיטציה תלמד אותנו. אבל כן להיות עם הקפסולה של הכאב, וכן לדעת שיש מקום שכל זה הוא סוג של הסדנה שקוראים לה חיים. ונעבור את הסדנה של החיים, וזאת סדנה וואו, וזו זכות לעבור אותה בישראל ובתקופה הזו. תודה רבה. בואו נדבר קצת, אני רוצה עוד גם לדבר קצת על דברים בעולם שקשורים, אבל לפני כן קצת על הערבות ההדדית, נועה, כמו שאת פוגשת אותה, דיברת עליה קצת, נגעת בזה קצת. ראינו סיפורים אירועים בחודשים האחרונים, של עזרה, של אנשים מאמצים, גם עם רוח טובה, אנחנו שומעים על רשויות שמאמצות רשויות אחרות, וקיבוצים שמאמצים. דברים שאנשים כאילו שמו את עצמם בצד, בשביל האחר בצורה בלתי רגילה. פגשת את זה, אני מניח. כן, הסברת על זה כל כך יפה. על באמת לשים רגע את עצמך בצד ולדעת שאין רפואה למכתך כרגע, ולכן אתה תגיש רפואה לאחרים. וסליחה, עוד, פשוט זה כל כך דיבר אליי, כי יש משהו בלהיות מורה רוחני, שאתה חושב שאתה לומד כדי להעביר מסרים לעולם. ויום אחד אתה מבין שלמדת רק בשביל לרפא את עצמך. ולמדת רק בשביל הרגע הזה שתוכל לעזור לעצמך. וזה דבר, זה אדיר, זה אדיר, זה דבר כאילו, זה רגע, כי אחר כך, זה כמו שאצלנו אומרים, סידור חדש, זה פדיחה. סידור קרוע, שכל הדפים עם דמעות, שהוא היה כבר בתחתיות של תיקים, שהוא נסע בעולם, שהוא הלך לאיבוד פה, ואז שם, ואז נרטב מקפה, ואז ישנו עליו. זה סידור, אז זה מורה. גם, זאת אומרת, אתה תהיה מורה כשכל זה יעבור, שאני אשמח ללמוד ממנו, בגלל שניצחת אותך. ובגלל שזה יד ראשונה. יד ראשונה ממאסטר. אז זה לעניין הזה, אבל... תודה. קורה משהו שאני גם צריכה להזכיר אותו לעצמי הרבה פעמים, כי המציאות היא משתוללת. ובן אדם שרואה פנימיות, כמו שגם ניסים כאן אמר, יודע שבאמת לא נולדנו בלידה ולא נמות במוות. ושכל המסע הזה הוא באמת שיעור. ואני אומרת לעצמי, כשאני נכנסת, כי גם יש לי 4 ילדים בצבא. בואו נדבר על מי לא באה מוכנה למלחמה הזאת. כן. מי לא עשתה שום דבר בשביל להציל את צאצאיה, פשוט חינכה אותם לזה.
אז אחד קצין בקבע ואחד מילואימניק. חייב לשאול אותך, למרות הדבר הזה חווית את הסטיגמה בעקבות הזהות שלך, שאנשים חשבו שאולי החבר'ה שלך לא משרתים, אני מניח. איך אנשים אוהבים לשים אותך בקובייה? איך זה מעצבן אותם? זה מוציא אותם משלוותם שהם לא מבינים מה הם רואים. זה התחביב שלי. את לא עונה על הסטריאוטיפ. זה התחביב שלי לפזר, למה? כי זאת המהות הפנימית שלי. אני קוראת, אנשים שאני הכי אוהבת לקרוא אותם, זה רבי נחמן מברסלב ויקוטי מוהר"ן, ודוד גרוסמן, מה אני אעשה? כאילו זה, אני קוראת אלתרמן ואני קוראת יהודה הלוי, מזה אני עשויה באמת. אז בגלל זה התחביב שלי קצת, כאילו, לאתגר אנשים לצאת גם מהקובייה של עצמם. אבל אני מזכירה לעצמי את מה שלימדו לי רבותיי. העולם איננו הולך לקראת סיומו, העולם הולך לקראת תיקונו. כל מה שאנחנו עוברים הוא בבחינת החושך שלפני עלות השחר, הוא בבחינת הקליפה שקדמה לפרי, תקחו את זה לאיזה ציור ולאיזה תורה ולאיזה מורה, כולם אומרים דבר כזה, ואני חושבת שנשים, אנחנו לא היינו יולדות, אם לא היינו יודעות built in, יש לנו אמונה כזאת, שהעולם עוד יהיה טוב יותר, שראוי להביא לכאן ילדים, וראוי להביא לכאן חיים, וראוי לחתום על ההסכם הזה של כביכול יש בו המון צער בעסקת חבילה הזאת שנקראת חיים, עד כדי כך שנביא לכאן עוד ועוד ועוד ילדים ועוד, ואני מזכירה את זה לעצמי כל הזמן, בחיצוניות, על הפנים, בפנימיות, כל רגע של חושך הוא תעמדי בו בגבורה, אמונתך בלילות, תחזיקי את האור בתוך הראש, תסתכלי על עצמך בצורה טובה, תראי את האלוקי שבך שלא תמותי את מתוך החושך, תסתכלי על אחרים, תחפשי את הדוגי, את הנשמות שלהם, את הנשמתי, את המאחד שבהם, כל השאר זרקי לפח. זה 6 באוקטובר, של פעם, ממש. רגע, אבל את עוצרת ב7 ילדים או לא? אם אני עוצרת ב7 ילדים... אמרת שזה... אתה יודע, אני כרגע מצפה מהקוסמוס אח לנכדים. אני אומרת גם לילדים שלי, כיף, נחמד, מלחמה, אמא לא ישנה 4 חודשים, ישנה על הספה בצורה של רש, יש לי את הנקודות של השלט פה על הלחי בבוקר, אני ביליתי, אני מבלה אל תשאל, מכולם, כן? אני לא יכולה לסגור, היו חודשיים, לא יכולה לסגור את החדר. החושך, היו באות לי, חוזרת לסלון, אני אומרת להם, אני מחכה לבייבי בום. כמו שאני יודעת שהקניון הכי מצליח, זה זה שצמוד לאיכילוב, כי האנשים אחרי שהם הולכים לבקר מישהו חולה, הם ישר חייבים לגעץ מהר את הכרטיס אשראי שלהם, זה נקרא חיים, אז אני מצפה מכם שתחזרו, ושתאמינו שוב בחיים, מהמקום הזה. אמן. אמן. אמרתי לך שאם יהיה טוב, היא תצטרף לרדיו, אז נראה לי שאת בדרך הנכונה. תדע לך שזן וחסידות, זה כל כך אותו דבר. זה כל כך דומה, כאילו החסיד ברסלב בלילה ביער, זה כל כך כמו המורה הזה שמסתובב וחווה, כן? שיחות עם עקרבים, עם סלעים, עם צפרדעים. אנחנו איתך לגמרי. לא, באמת, זה אותו, זה אחד, זה הכל אחד. זה אמיתי הכל אחד. את צריכה להקשיב לרדיו מהות החיים, היית מגלה את זה לפני שנים. האמת שאני התחלתי להקשיב, אני מודה, הנה, התחלתי עם רבות הדרכים. כן. איזה סדרה טובה. סדרה טובה. תודה. תודה רבה. מיכל, שאלה אלייך, נגענו קצת בעולם, אבל קורים גם דברים בעולם, לא רק פה. יש איזה זום אאוט קצת, יש משהו זה למיכל, אבל גם כל אחד אחר יכול להשתתף, דורון, אתה מסתובב כל הזמן. יש תחושה שהפלנטה כולה רועשת וגועשת. תראה כמה אני עומדת להתחבר למה שאמרת כרגע. אז אני אספר, כשאני 7 באוקטובר תפסת אותי במצרים, והייתי עם קבוצה של 32 איש, ש3 מתוכן היו נשים מהעוטף, שאחת לצערנו כי רב בעלה והבן שלה נרצחו באותו יום, והייתי צריכה בעצם להוביל מסע של יציאת מצרים, ולהוביל אותם חזרה לישראל, כשאנחנו בעצם על הנילוס. וכשחזרתי לארץ,
הייתה מול זה הרבה מאוד התכנות, כי משפחות שמחכים וקהילה גדולה שיודעת שאנחנו במצרים, וקרה הרצח באלכסנדריה, ודאגו לנו, והיה הרבה מאוד שיח, וכשחזרתי בעלי הפציר בי לעלות ללייב. עוד לא הנחתי את המזוודות, מצאתי את עצמי עולה ללייב, ומצאתי את עצמי אומרת בלייב, שאני קשוח לי מאוד מה שקרה, אבל הנה, אנחנו בימי הגאולה. מצאתי את עצמי אומרת את זה. וזה היה מין מילים שאמרתי באותו רגע, שאמרתי, אלוהים ישמור, אני אמרתי את המילים האלה כרגע, אנשים כרגע חוו את הכאב הכי גדול של החיים שלהם, נחתתי ב10 לאוקטובר, איך יכול להיות שאני מעיזה לומר כאלה מילים, אבל הייתה לי ידיעה בכל הרמות, שאנחנו בהתעוררות קולקטיבית עולמית, שמה שקורה כאן הוא משהו מאוד גדול. ובעיניי ביום הזה קרו כמה דברים נורא משמעותיים בעולם בכלל, אבל תמיד מדברים עלינו כאור לגויים, והתפיסה של אור לגויים קיבלה משמעות אחרת לגמרי, איך אנחנו נתמודד מבחינה תודעתית ורגשית עם מה שקרה. כל עיני העולם נשואות אלינו, הלכה למעשה. זה לא יותר ביטוי. אם יש מישהו לפני זה שלא ידע מה זה יהודים או מה זה ישראל, איזו מדינה קטנה שם איפשהו באוגנדה, אוקיי? אז עכשיו פתאום כולם יודעים מה קורה כאן, ועיני העולם נשואות אלינו, ובגלל זה גם יש התעוררות אמוציונלית. של בהתחלה ראינו את ההקצנה שלה נגד ישראל ופרו-פלסטין, ואנחנו רואים עכשיו את כל התנועה הרגשית שקורית, כי תנועה רגשית היא תנועה של התעוררות. העולם הזה נמצא בהתעוררות, ולנו במדינת ישראל יש תפקיד מאוד משמעותי. עוד דבר נוסף שקרה לי סביב המקום הזה, זה הגדרה חדשה של מה זה אומר עם ישראל. ובעיניי מעכשיו עם ישראל זה לא רק יהודים. עם ישראל זה כל מי שבחר הלכה למעשה להיות שותף לעשייה שקשורה למדינת ישראל, כמו אותם בדואים שניגשו שם והצילו אנשים, וכמו כל מי שנתן את המקום הזה, וזו דוגמה מאוד מאוד גדולה לאחדות, והעולם מסתכל עלינו. לא סתם אנחנו מסתכלים בעולם ומטיילים בעולם, ואנחנו מקבלים תגובות על מה שקורה אצלנו, זה לא סתם לא עבר מתחת לרדאר של אנשים, לא סתם כל העולם נורא בהסתכלות על מה שקורה כאן, עם ביקורת, בלי ביקורת, זה לא משנה, אבל העוררות הרגשית הזאת היא הוכחה של עוררות רוחנית. משהו רוחני מאוד גדול קורה, ואנחנו בימי הגאולה, התודעה הקולקטיבית משתנה. מה הכי נוטע בך תקווה דה פקטו במציאות היום, כשאת מסתכלת, חוסן, אופטימיות, כל הדברים האלה שבאמת מחזקים אותך במבט קדימה. וגם לצד זה אני רוצה לשאול, הרי הרבה אנשים חווים קושי מאוד גדול שהוא סופר לגיטימי, אנחנו בני אדם. ואלה שיכולים להיות בתפיסה הרוחנית יותר, לפעמים יכולים להרגיש קצת נקיפות מצפון. על זה שאולי אני לא כואב מספיק, אולי אני לא אמפתי מספיק, אולי אני לא מספיק בחמלה. איך מושיבים את הדיסוננס הזה? ישבתי בסיטואציה הזאת במצרים, שלידי יושבת מישהי שבאותם רגעים רואה בלייב מה קורה אצלה בקיבוץ, והיא שומעת על שרפו אותי, נכנסו אליי הביתה וכדומה, ואני שומעת אותה אומרת, אני יודעת שזה לא מקרי שאני כאן, אני יודעת שזה בא מתוך שמירה והגנה, אני יודעת שיש לזה תכלית. ואז עובר חודש, כי לקח חודש, כי המשפחה שלה, הם היו מוגדרים בהתחלה כחטופים, לא ידעו, ואני מגיעה אליה הביתה, והמשפחה שלה מחבקת אותי כאילו הגיע עכשיו איזה כוכב הוליווד, ואומרת לי, תודה רבה ששמרת על אמא שלנו ולקחת אותה למצרים. ואני אומרת, אני לקחתי אותה למצרים, זו הייתה בחירה שלהם, אומרים לי, כן, אבל אנחנו יודעים שאם אמא לא הייתה במצרים, היא הייתה מסיימת בדיוק כמו אבא. והדברים הקטנים האלה של האנשים שמוכנים לראות כל רגע נתון את היקום הזה, את איך הבריאה הזאת עובדת, את ההיגיון בכל דבר, את השמירה וההגנה, את איך הדברים זזים בכל רגע נתון ואיך הדברים לא קורים סתם, הם האנשים שמחזקים אותי. כי אז הם נותנים לי שיקוף שכל העבודה הזאת, הרוחנית, התודעתית, בעיניי היום-יום שאני מלמדת וחיה, היא לא חרטה,
היא לא שטויות של nice to have, זה לא דיבורי סרק. בשעת אמת זה עושה עבודה, גם אם שואלים שאלות, כמו דורון, גם אם שואלים את השאלות, אבל אני רואה את דורון מהצד, והוא חבר מאוד טוב שלי, אני רואה אותו מהצד, איך הוא מתמודד עם החוויה, זה דברים שמחזקים אותי, כי זה דברים שאני יודעת שבסופו של דבר יש להכל תוצאות, לכל העבודה הזו. זאת אומרת שאת מדברת על המשמעות הרחבה הזאת, היא בעצם מעניקה לאנשים חוסן ויכולת התמודדות עם מצבי קיצון. חד משמעית. וזה גם נוטע בך תקווה כשאת רואה את זה. חד משמעית. דורון, מה התמונה שהכי נותנת לך תקווה בתקופה הזאת? או איך אתה מחזק את עצמך ואחרים? זה מוזר, אבל כשאני מסתכל על אשתו של אחי ורד, היא נותנת לי המון כוח והמון תקווה. זאת אישה שאיבדה את בעלה, את הבן שלה, את אמא שלה ואת בן אחיה ביום אחד. זו אישה שמיד אחרי השבעה שכרה בית לילדים שלה במתן על יד אחותה, והקימה בית ומארחת משבוע אחרי זה את כל החבר'ה מהקיבוץ שהיו באים אליה הביתה בקיבוץ, ואותנו, ממש שבוע היא עושה, ושומרת על המבנה של המשפחה ועל החיבור. היא אומרת שהכוח שלה בא מזה שהיא רוצה שהילדים שלה יחיו חיים מאושרים. וזה נותן לה את הכוח. אז מה אני לומד מזה? שאנשים מסביבנו נותנים לנו את הכוח להסתכל פנימה, וקודם כל לקחת אחריות. בתקופה הזאת יש ממש קריאה לקחת אחריות על כל מה שקורה מסביבי. ולהפסיק לבוא בטענות או להיות בקורבנות לכל מה שהוא לא בשליטה שלנו. ולקחת אחריות לא רק על הדברים הרעים, כי אני גם לוקח אחריות על זה. אני מסתכל על שנה שעברה ושואל את עצמי איך אפשרתי, אני רואה את עצמי כמנהיג, כמורה, לכל המלחמות לקרות פה ולא עשיתי מעשה. אני הייתי במיליונים ששותקים, שמסתכלים על אלה מפגינים ועל אלה מפגינים, ואנחנו היינו הרוב, אנחנו ה-70-80%. ונתנו לזה לקרות עד רמה שביום כיפור הלכו מכות פה בתל אביב. ואני רואה בזה את ההיחלשות שלנו כעם, והיחלשות שלנו כאנשים, כי התעסקנו במלחמות פנימיות. אמרה שרי לפני הרבה שנים, השלום מתחיל בתוכי, אז נתחיל לעשות את העבודה פנימה, ניקח אחריות, ואז נראה אותה מתבטאת החוצה, ואז נראה אותה במעגלים הרבה יותר גדולים. ואני אומר היום, וזה בהמשך לשאלות התקווה שאתה שואל, רובנו נהיינו מאסטרים בתרחיש הגרוע ביותר. חינכו אותנו, תכנתו אותנו, כל הזמן לחשוב מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות. ולכן אנחנו כל הזמן בדאגות, ולכן אנחנו כבר במלחמה בצפון, ולכן אנחנו במחשבות ויצירת מציאות שתואמת את התרחיש הגרוע ביותר. ואני ממש, איך אני אגיד, לא מתחנן, אבל מבקש בכל מקום שאני יכול, בואו נחשוב על התרחיש הטוב ביותר. בואו נכוון אליו. מה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו מהמקום הכי גרוע שבו אנחנו נמצאים היום? אז באמת כולם מסכימים. קודם כל החטופים הביתה, ואחר כך החיילים, ואחר כך מה? שלום, בדיוק. ואור, ואהבה. ואז אנחנו רוצים תקווה לגדל את הילדים שלנו ואת הנכדים שלנו. אפרופו, נולדה לי נכדה לפני חודש. די. כן. מה זה? אז, וזה נותן... ככה לא נראה סבא, נו. כן. נו באמת. זה בגלל שלא ראית את גרושתו. גרושתו ממש לא נראית סבתא. מה זה? זה נותן לי תקווה שלכולנו יש איזה חלום משותף ליום. תקראו לו גאולה, תקראו לו ביאת המשיח, תקראו לו חזון אחרית הימים, אבל יום שאנחנו עוד יכולים לחיות בו, וזה יכול לקרות בקדנציה שלנו, שבו אנחנו כן נחיה פה בעולם אחר. וזה קיים, אנחנו מאמינים בזה, זה רמות תודעה שונות שקיימות באותו עולם, אנשים יכולים לחיות בהישרדות ובמלחמה, ואנשים יכולים לחיות בתודעה אחרת, ובכוחנו, כל אחד קודם כל פנימה ואחר כך החוצה, ליצור את זה. תודה רבה.
אני יכולה לספר סיפור. תודה לדורון. יש לי זמן, אני יכולה לספר סיפור קטן על זה. את יכולה מה שאת רוצה. לא, רק רציתי להגיד שבשיא החושך, שהיה כולם... אז לקחתי את הבן שלי, הוא ביקש ממני שאני אביא אותו באוטו שלי למחנה צליל. והוא לא גילה לי איפה זה גם, מובן. אז יצאתי לדרך, וזה סוף הכביש הנורא הזה, כביש 232, כביש רעים, כביש המוות הזה. סופו מגיע, פונים ימינה, בחושך, נוסעים עוד קצת בבוץ, הקימו שם מחנה צבאי. ולקחתי אותו בדרך, ובאתי מכל החרדות שלי וכל הפחד שלי, והתקרבנו לשם, והיה קודם כל אור כזה, בתוך החושך, ובקריזה היה בפול ווליום, מחשבות טובות, איי, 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 קוראים לזה? כן. איי, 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 דיבורים טובים. עכשיו, אני פתחתי את החלון, ואני מסתכלת, ואני רואה מילואימניקים מכל הסוגים, וחילונים, ודתיים, וזה, וכולם יוצאים, וכולם, מחשבות טובות. שמים את התיקים כזה ככה, ואני אומרת לבן שלי, מה זה האנרגיות האלה? אז הוא מסתכל עליו, אומר לי, מה נראה לך? אנחנו כמוכם בעורף לוזרים, אנחנו יש לנו רוח לחימה, אנחנו מעודדים. אמרתי, רק מחשבות טובות, רק דיבורים טובים, כאילו, רק לא תסריטי קיצון בתוך המוח, כי יש לזה באמת כוח. תקשיבי, הבת שלי, כשהיא הייתה אז באותה מלחמה, הייתה מפקדת בקורס מ"כים, לימדה את כל החיילים שלה להזמין מלאכים. שים את מיכאל מימין, גבריאל משמאל, אוריאל מלפנים, רפאל מאחור, ומעלי שכינת אלי, לימדה את כולם לעשות ככה, וככה הם עשו ככה הם נכנסו להפתח את העוטף, כי לוחמת, כך זה היה. כולם מוכנים לשמוע במקום שיש מצוקה. מה שנקרא, זה פעמון ההגנה היהודי, את צודקת. בדיוק מה שהם עשו. נכון, יפה. איזה קישור יפה. סיפורים... מורתי ורבתי עכשיו אני צריכה לקרוא לה. אהובתי ואהובתי. תודה רבה. ניסים, מה הכי נותן לך, מה התמונה שנותנת לך הכי הרבה תקווה קדימה? אז רגע, קודם אני רוצה להגיד, להרחיב את מה שדורון אמר, וביהדות, אז צריך להביא את בטאו, בטאואיזם, הסמל של האין והיאנג, והוא מאמין על האיזון, זה הסמל של העולם של החיים. ויש את הלבן, וכשזה מתחזק, גם זה מתחזק. כשהחושך מתגבר, האור מתגבר. וכי יש איזון, העולם עובד על האיזון הזה. עכשיו, הסמל הזה הוא הכל, אז אנחנו רואים חושך בעולם, אנחנו רואים אור גדול עולה בעולם. אנחנו רואים פחד, ואנחנו רואים אהבה. ופתאום אוהבים את החיילים, ואוהבים את המשפחה, ואוהבים את התורה, ואוהבים את העם שלנו, ואת המדינה הזאת. זהו, מרגישים אז משהו. יש, מרגישים. אז התהליך הוא... עכשיו, לגבי מה הפתרון, ואיך אנחנו יוצאים מזה? נגיד. לא יודע, יש פתרון? כן, בטח. יאללה. תראה... חיכינו שתגלה לנו. אז המצב עכשיו הוא בבלבול. זה כמו שעוברים דירה, ואנחנו עדיין עם הרהיטים והארגזים, ומחפשים לישון, וקרה משהו, אנחנו עוברים דירה בתוכנו. אבל הולך להיות נהדר, כי עולה משהו חדש. והמעבר דירה העולמי, גם העולם נמצא בבלבול בגלל ה-AI. וה-AI עושה לנו בלגן, כי מצד אחד הוא עושה בלגן של מחירות ומסחר ואגו, אבל החזון שלי תהיה מועצה רוחנית עולמית, שהדלי למה של כולם, והיא תגדיר ל-AI מה אנחנו רוצים. תעשה לנו עולם של שיתוף ואהבה וחינוך טוב לילדים, וחיבור בזוגות ואינטימיות, וחיבור כל אחד עם עצמו, ובריאות ותזונה. צריכים לרתום את ה-AI לתעשה לנו עולם טוב יותר, וזה לא קרה עדיין. ה-AI מבולבל, מבלבל את העולם. אז אני כן, האופטימיות שלי, ההתעוררות הרוחנית הזאת, שתשתלב ותיפגש עם ה-AI ולהדריך אותו נכון. תודה. נשמע אחלה ויז'ן. נכון. זה אני מוקלט. הבנתי הפונקציה היחידה שלא יוכלו להחליף, זה את מי שמדבר אל ה-AI. נכון. זאת אומרת, זאת הפונקציה היחידה, בסופו של דבר, אנשי מילה, אנשי חזון ואנשי מילה, הם היחידים שהם... זה גם מסוכן, כי אתה יודע, אתה יכול לתת לו אין משימה, הוא יכול להשמיד את העולם בטעות בדרך למשימה שלך.
בטעות. המועצה של החכמים, של העולם, של סופים ונוצרים ויהודים ובודהיסטים, וכולם ביחד יגדירו את החזון האנושי לעולם טוב יותר, וזה אפשרי. אנחנו בחלום רע שצריך להתעורר ממנו. תודה רבה. אנחנו עוד מעט נעבור לסיום למדיטציה שאתה תעביר לנו, ניסים. לפני כן, זה קלישאה שאפשר היה לדבר עם כל אחד מכם עוד הרבה, אבל אתם 4 ויש לנו זמן מוגבל, אז אנחנו נמשיך לעשות אתכם דברים ברדיו, אני בטוח, עם כל אחת ואחד מכם. אגב, מי שלא יודע, למשל ניסים, כל בוקר פותח ברדיו, אצלנו כבר שנים, ב6:30 בבוקר, תרגול יומי, יש אנשים שזה הפקל שלהם, והרבה אנשים מודים על כך, שזה פותח להם את היום, התבוננות לפתיחת היום, רק שתדעו. אז עוד מעט נעשה איזו מדיטציה קטנה עם ניסים, שתשלח אותנו מפה עם לב כמה שיותר פתוח לעולם. יש משהו שהייתם רוצים לשאול אחד את השני, אחת את השנייה, זה הזמן, משהו חופשי, או מה שבא לכם להגיד לסיום, שיתוף חופשי, אז זה עכשיו. אוקיי, בלבלת. כן, לגמרי בלבלת. אז אני אגיד משהו. שאלת אותי מקודם על תקווה, ואצלי אין תקווה, יש לי ידיעה. יש לי ידיעה מוחלטת שהעולם הזה הולך למקום טוב יותר. תשאל אותי מאיפה יש לי את הידיעה, אולי אני עוזה, אבל כל כך הרבה פעמים בחיים שלי כבר קיבלתי הוכחות שמה שאני מרגישה הוא אמיתי לחלוטין, ואני יכולה לסמוך על זה. אז אין לי תקווה, יש לי ידיעה מוחלטת שהיקום הזה הולך למקום טוב, שמשהו טוב קורה. וכשנסיים את התקופה הזו הנוכחית, יצא משם פרח יפהפה. זה ברור לי לגמרי. וואו, קודם כל, אני רוצה להגיד תודה. תודה למהות החיים, תודה לזה שאתם נכנסים לעולם הוידאו, שהוא כל כך חשוב. תודה על העולם המדהים הזה ועל העבודה שאתם עושים פה כבר שנים. ולשרי. ותודה לך, שרי. ואני באמת מסתכל על כל מה שקורה עכשיו כהזדמנות. ואנחנו דיברנו על זה הרבה לפני כן, שסכנה והזדמנות זה היינו הך. זאת אומרת, יש פה עכשיו הזדמנות שאולי לא תחזור. ואנחנו חייבים לקחת אותה בשתי ידיים ולעשות איתה משהו. זה מתחיל בחיבור שלנו אחד לשני, אבל זה גם מסתכלים עלינו בעולם ככאלה שאמורים להביא את האור. זה אחת הסיבות, לפעמים, ואני לא מקל ראש ולא מגן על אף אחד, לזה שיש מאיתנו אולי אכזבה, או אפילו תסכול, כי מסתכלים עלינו ויש ציפייה מאיתנו לעשות משהו מאוד מאוד משמעותי. כל המורים שהבאתי לארץ תמיד אמרו שמפה יבוא השלום העולמי. כשאנחנו נפתור את הבעיות שלנו, בעולם ייפתרו הבעיות. זה לא הפוך. זה מפה לשם ולא משם לפה. הגדיל לעשות מישהו שפעם אחת עצבן אותי, סדגורו, שאמר, אתם יצרתם את כל הבעיות בעולם. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, ואתם גם תפתרו אותם. זאת אומרת, יש עלינו איזושהי אחריות, ודווקא בתקופה הזאת, זה נדרש מאיתנו, באמת להביא פתרון, להביא חזון, להביא אור, קודם כל פנימה, אחר כך למדינה, אחר כך לעולם, ולא לתת לחושך הזה למשוך אותנו למטה. זה לא אומר חס וחלילה לא להתאבל, לא לכאוב, לא לבכות, לא להרגיש את זה עד הסוף, אבל energy in motion, כשנרגיש את זה עד הסוף, זה ישתחרר, ואז נוכל למלא את עצמנו באור, ובאמת ביום המעשים הטובים הזה, להפוך אותו ל-365 ימים אמן. של מעשים טובים. אמן. תודה. רוצה להגיד תודה לכל הצוות שיש כל כך הרבה אנשים שעובדים על הצילום היפה הזה, אז אני פשוט חושש לשכוח איזה שם, אבל יש כאן צוות נפלא של אנשים שבאמת עשה פה יופי של עבודה מקצועית, מהות החיים ואנשים שעוזרים לנו, כדי להביא
אותנו לכאן, לראות את הדברים, להקשיב ולשדר אותם להרבה הרבה אנשים עם התוכן הייחודי הזה ועם הקול הזה שהוא כל כך חשוב, שבעצם שרי בעצם הביאה אותו ומאפשרת להביא אותו לעולם, וזה באמת חשוב שגם אתם תהיו חלק ותפיצו את השידורים ואת הדברים האלה, כי אתם יודעים כמה אנחנו צריכים את זה בתוך החיים שלנו ובתקשורת הישראלית. אז באמת כפיים לכל מי שעשה במלאכה. מדיטציה. יאללה, בואו, מדיטציה. 5 דקות. ראש ישר, כתפיים רפויות, שפתיים סגורות, שיניים לא נוגעות. להרפות את המצח, להרפות את העיניים. היום נעשה משהו מיוחד. מדיטציה מיוחדת לזמנים מיוחדים. לחיזוק, לריפוי ולתקווה. ראו עצמכם יושבים במקום קסום, לנשום ולשקוע. למדיטציה הזו אתם מזמינים היום את עצמכם מהעתיד, עצמכם מהעתיד הרחוק. ותפגשו אותו או אותה. והם יגידו לכם דברים. הם יגידו לכם שהכל יהיה בסדר. והמסר אליכם הוא ותתמידו בדרככם הטובה. והם אוהבים אתכם. והם מעריכים אתכם. מכירים בקושי. מכירים בכאב. והם נמצאים במקום של אור גדול, של הרמוניה, של אהבה. הם כבר שם, ואנחנו כאן. והם בוכים איתנו, ומחבקים אתכם, וסומכים את ידיהם עליכם, מלטפים אתכם בראש. תקשיבו להם. וזה המסר. וזה אפשרי, וצריך סבלנות. ואנחנו עוברים פה את ים סוף. והם אומרים, הכל יהיה בסדר. וגם אם תבכו, וגם אם לפעמים יש פחד, הרימו ראשכם, פיתחו את הכתפיים, ותפתחו את הלב. אל תסגרו את הלב. הלב יראה לכם את הדרך. ותאמינו, במסע הזה, ברוכים תהיו. תראו איך הם לבושים יפה. תראו באיזה אצילות. תרגישו את האהבה שלהם. וזה אהבה. וזה ייתן לכם כוח. תרגישו את זה.
זה אמיתי. את הרעד הזה, לשאוב כוחות מהאני שבא מהעתיד. ונגיד להם תודה. קורא לכם לתת לעיניים להיפתח. היום יום המעשים הטובים. גם מעשים טובים לעצמנו צריך.